אם אתם בעלי עסקים, מנהלי שיווק או סתם אנשים שעובדים עם תוכן, אתם חייבים להכיר את דיפי. תראו, אני לא יודע כבר כמה זמן בזבזתי על לחפש יוצרים, תיאומים, פוסטים, ובסוף זה אף פעם לא באמת מה שאתה צריך. הכירו את דיפי. מאגר יוצרי תוכן עם מעל 700 יוצרים שכל אחד ואחת מהם עברו אימות, עם תחומי התמחות בכל מה שצריך, אוכל, ביוטי, פיטנס, אפילו הייטק. אחרי שתירשמו לאתר, תצטרכו למלא קצת פרטים על המוצר שלכם, להסביר מה המסר שאתם רוצים להעביר, מה חשוב לכם שיהיה, מה חשוב לכם שיראו. תוכלו לבחור כמה סרטונים אתם רוצים, מה יהיה האורך שלהם, באיזה פורמט הם יהיו, האם תרצו תוכן גולמי, רק החומרים, או דווקא תוכן ערוך. תוכלו להוסיף תמונות, הוקים, תוכלו לבקש שהיוצר או היוצרת יגיעו למקום שלכם, איזה סוג של יוצר או יוצרת תוכן אתם מחפשים, במה הם צריכים להתמחות, ואפילו להעלות השראה. וזהו, אתם בוחרים יוצר או יוצרת תוכן לעבוד איתם, ותוך 5 ימים הסרטון אצלכם. מאות מותגים כבר עובדים עם דיפי, ואני מבין למה. זו הפעם הראשונה שאני מרגיש שליטה בתהליך. זה מהיר, פשוט, שקוף, וזה אשכרה עובד. אז אם נמאס לכם לרדוף אחרי יוצרים, תיכנסו לדיפי.io ותתחילו לעבוד חכם. באמת שאין סיבה לעשות את זה אחרת.